קיבלת שיחת טלפון, הודעה, אתה רואה במסך שקיבלת הודעה מדוד הגרוזיני, וזה משהו חשוב. אל תיקח את הטלפון ותתחיל, דוד, תענה לו. תעצור את האוטו בצד. דוד, מה החיים שלי? באמצע נסיעה, אני לא ראיתי את ההודעה, מכילה. אז דחוף, נכון דוד, זה דחוף. אבל אם הייתי עונה לך בדחוף שלך, והיה עוצר אותי שוטר, היה נותן לי נקודות, כנס, ולוקח לי את הרישיון. ואני מחר בלי רישיון, אני נחל כיסא גלגלים. אז אני במקום לענות לך עד לדחוף שלך, העדפתי שתמתין חצי שעה או לעצור בצד. כי אם אני לא אעצור בצד ואני אחזיק טלפון באמצע נסיעה, אני אסתבך. ואם אני אסתבך, אני אהיה מסובך. ואם אני אהיה מסובך, אני אהיה מתוסבך. ואם אני מתוסבך, נגמרו לי החיים. כי לא חשבתי על המעשה שעשיתי בכמה שניות, בכמה רגעים. כי לא חשבתי על התוצאה של זה. הסתכלתי עכשיו, דוד, אני אענה לו. מה? אני... לא, אף אחד לא קבע שאני צריך לענות לך עכשיו. ולאף אחד עכשיו. לא, דוד ימתין. למה? כי אני צריך את הראשון שלי ביד. עכשיו דוד נוסע לאיזה מקום, ואני קורא לו, דוד, דחוף, תענה לי. דוד, אני חייב אותך דחוף. דוד, אתה למה? אתה, למה אתה נמנע? דוד, אני חייב אותך. אמרת שתמיד תהיה שם בשבילי. לא עונה לי. אחר כך הוא יודע, מכילה, רבנו. הייתי באמצע נסיעה לאופנוע, למרות עם כל הכבוד שזה אתה, אני לא יכול לענות באמצע נסיעה לאופנוע. אני אמור לקוס עליו או לסמוח שהוא כזה. לסמוח, למה דוד? כי אם היית עונה לי באמצע נסיעה, או שהיית עושה תאונה, או מהבית הרישיון, או שניהם ביחד. אתה הבנת? אנחנו לפעמים עושים דברים בזיזים. אנחנו עושים דברים בלי לחשוב פעמיים בחיים. ואחר כך יושבים בוכים ומצטערים. כי סוף מעשה, במחשבה תחילה.